רוצה? כן. תסתכל. הרמיה, רגלי. אמצע. אין לי שום בעיה ואין לה שום בעיה. טוב, כאן קובי. שלום, שלום, סטנדרט, nothing special. שלום. תעשה טובה. תפקיד ממנו. שום בעיה. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק כשיש תקיפה. סטי, ביטור. פלץ. סלם, חשוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך, ויקטור, I'm going back and forward, back and forward. At your time, you come closer to me, you don't do nothing. At the third time, you touch. come. צמוד אבא. תסתכל, אני אתחיל להתקדם, הוא יבוא, come from this side. צמוד אבא. ברגע שאני שיניתי כיוון, המטרה מאחורה היא מאבטחת את המטרה. כל מקום שאני זז, תמיד הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד. היא שומרת ראש. שלום שלום. היא מזהה שאין אלימות, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. רדי? קם! בואי לאבא. כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים לאותו נקודה. second time, again. שלום, שלום. לפני שנייה היא תקפה אותו. לא רק זה, דוגמה מה יש לכם, כן? לקיבוץ מתי יש בלגן, כן, עם בן אדם. אני נותן עכשיו את אופציה לך. גוד! טוב, מתי בשרירים שם, כי עושה נשקה, זה הכל בסדר. גוד. הרמיה! אני מדבר לך ב... קום! עכשיו תסתכל. בואי לאבא. עכשיו תסתכל. ויקטור! מיפוש, מיפוש, מיפוש. עכשיו סיטואציה של מאבק עם בן אדם שהופך להיות אגרסיבי. אמצע. הופך להיות אגרסיבי. כל עוד אני תוקף, הכל בסדר. נותן מכות, לא בעיה. כל עוד אני השוטר, אני נותן מכות, הכל בסדר. בשנייה שהחשוד מרים יד, המערכת מטופלת. לא יותר מדי. אתה רואה נשקה? גוד, טוב, ארמיה. גוד, גר. נקודה. קם לאבא, בואי לאבא. פלט. עכשיו, מטה. ויקטור, I want you to go into the mata. Find the avocado. Distancia. Yes, like 3 rows from here. But keep, because we don't know if there is people, keep orientation 3 lines. יש לו ביצים, ויקטור? יש לו ויקטור ביצים, Give me 25 meters, 30 meters, even 40 meters. איזה ביצים יש לו. עכשיו מה שיקרה, לך איתו ותצלם מבפנים. אנחנו נשלח אותו ביחד. בואי מצלי שבלא היה בלה בעיות. בואי מצלי שבלא היה בלה בעיות לכך אמור. זהו כל זמן מעקות. אני לא נותן מעקות וכאלה יכול גם לכאן השכת מכל העלייה. כאילו תאכל אותי. מה отсюда? Отсюда будем снимать. Ну, дети, ничего страшного. سلامت؟ بعد! بعد! Victor, again, I want you on the tree. Okay? Good, good, טוב. הרמיה! come! עכשיו תסתכל. Victor, you go on tree. I'm sending her from there, okay? Sit on tree. אתה רוצה? No, no, no. Yes. Yes, sit on tree. Come.
מה אתה רוצה? לאתר, לא למשוך, רק לסמן כדי שאני אבוא לשם. כן. אני אתן אתה נקודה. צריך מכלבה לפה. סיבוב, ביחד עם פיל. לא למשוך. ירמיה. עוד נא. אתה שם לב מה קרה? היא לא נסעה. היא לסמן את זה. ויקטור, start to move. start to move. גר. אתה רואה, היא לא תיגע בו. כי קיבלה הודעה. עכשיו תסתכל. הוא מאיים עליי מרחוק. ויקטור, פריפר. ברגע שהוא בא לתקוף, נגמר הסיפור. אוקיי? עכשיו אני אבוא מהצד השני, to here. stay. ירמיה! חד! אתה עובד עם כלב בתוך מבנה פלץ ואתה צריך לזוז בין קירות. אתה לא יכול להחזיק עם היד את הכלב כי הכלב יוצר שטח פנים יותר גדול, אז אתה צריך ליצור מצב שהכלב הופך להיות חלק מהגוף שלך. כן. הבנת? אמצע? החל מהרגע הכלב ואני זה גוף אחד. לאן שאני זז הכלב זז איתי ביחד. לאן שאני נע הכלב נע איתי ביחד. אם יש מצב של אוטו, תצלם שאני מגיע מאחורי האוטו ואני צריך מה שנקרא לנוע מאחורי האוטו ופה יש אויב ואני נכנס. אתה מבין? לאן שאני זז נכנסים לב טוב לראש לכלב. הבנת? כשאני נע לאן שאני עכשיו אם אני צריך לסגת אחורה התנועה היא ביחד עם הכלב. שטח לא אורבני, שדות. כשאתה נמצא מאחורי אצבע אתה צריך להיכנס. לאן שאתה לא נכנס הכלב לא אכפת לו. אם אתה נכנסת הוא נכנס ביחד איתך. זאת אומרת, כניסה חדירה פנימה לתוך מערכת, הכלב נכנס איתך, הוא לעולם לא עוזב את הגוף שלך. ומתי הדוגמה, אתה רוצה שלא רואים לך? הולך בפנים ושב שם עם כלב. בפנים פה, לא, פה בפנים בעץ ושב שם. אתה מסתכל, אתה לא רואה לו כלום. מתי גם הוא בחוצות כמו ויקטור, כן, ואני היום לא בחוצות זה, כן? יציאה מתוך המערכת, אמצע. וגם מתי אתה הולך לדוגמה, אני רוצה עוד אחד דוגמה. תסתכל. אתה הולך ורואה בן אדם שם, אתה לא רוצה שהוא מכיר שכלב יש לך. הוא נותן לו פקודה כלב פה. בדשא, עושה פה בדשא שם קצת, ארצה והולך לפה. ומתי צריך הוא עושה רק לזה וזהו. זה עוזר, מבין? זה גם יותר טוב למה כלב רחוק הוא עושה מכה לך. מתי קרוב? מכה פחות חזקה. מתי? יותר רחוק. יפה, לא רואים אותו, אה? ראש. רואים את רועי גם. תסתכל. בסחילה אליו. סחל. פלץ. פלץ! ראש למטה. ראש למטה. אמצע! הבנת? אתה בסחילה לעבר היד בתקיפה. אתה תראה את זה עכשיו. רגלי. כלב נע בשלושה כיוונים. רגלי. צד שמאל של הגוף. זאת אומרת שמה שקורה מימיני הוא לא מפריע לי לנוע. צד ימין של הגוף, ירמיה, ליד. כל מה שקורה מצד ימין של הגוף שלי, אמצע. וכמובן שמישהו מאחורה ואני רוצה לשמור על הגב שלי, אני לא יכול לראות, אין לי עיניים בגב. סוויץ'. כלב נייט. הוא רואה מי הולכת לו אחורה והכל זה, מבין? ביטחון אחורה, מתי צריך זה? ארכדיה תוסיף מצלם. עכשיו, שטח פנים גדול, אמצע. אותו דבר, רק שזה עכשיו הפוך. החזית של הכלב היא הגב שלו. הכלב שומר על הגב שלי. בתוך מבנה, בתוך שטח פתוח, בכל מצב. אני שומר חזית, הוא שומר גב. מגיע למצב של שליפה. והפוך. רגלי. אמצע. אותו דבר מקרונסים קדימה. ירדתי למטה, הכלב למטה. קמתי. עכשיו אני מאוד רוצה, כן? אני מסתער היום קצת אדמה. שמאלה? הולך לשם וביחד עם כלב עושה באדמה
בדשא, שלא רואים לך, לא רואים כלב. שים לב את הכיוון של הנשק שלי. צד שני. זה המפתח. עכשיו אני והכלב במצב של הקפאת שטח. גם מתי אין עץ, ויש דשא כמו גובה, כמו זה, כן, הוא יכול לעשות שאנחנו לא רואים לו כלום. נכנסתי? כן, ארצה. למטה? רגלי והיה עושה. אין שליטה, כל קולי. פלאט! שב כודה. זיץ! עמוד. סטנד! שב. זיץ! סוויץ'. לא, סוויץ'? לא אתה סוויץ'. כלב סוויץ'. סוויץ'. פלאט! תסתכל. תעמוד פה. בקריאה שלי, לא משנה מאיזה מרחק, כלב יגיע, שהאף שלו יהיה פה, ביני לבינך. היי, לי! רגלי! אסור לי לגעת. ריח. ביד. יש? תפסה אותו? עכשיו, דוגמה לכם, עבודה לא זה, כן? תקיפה זה מספיק עכשיו אני חושב, עכשיו אנחנו עושים בזמם. כן. לפני להסתכלים שלא חשוב לו. אוקיי, קודם כל פאפיס ואחר כך זמן. בסדר, סגרנו, פאפיס אחר כך זמם, בסדר. רגע, החליפה. הכלבה לא נעולה על חליפה, מה שמעניין אותה זה בשר. תסתכל מה קורה שהיא תוריד את החליפה, אתה חזק. מצלם? להסתכל לכלב, יש, בסדר? יש. ונדבר זה בסדר להסתכל. 2, 1, אתה עושה... אידק. גוד גר, קם, אוטו. ויקטור. והרבה זמן באמת לא עבדנו עם זמן. You ready? מגן שיניים? למה לאצלו לא צריך? היא חוסרת אותו. אאוט! פלאט! פלאט! מדד!